פזמון לשעון, כתבה ריקי זקן. מה עולה לך בדמיון כאשר אתה חושב על השעון? עומד ליד כל חלון, בכל בית, שר לו פזמון. טיק טק טו, טיק טק טו, תזדרזו, תמהרו. טיק טק טו, טיק טק טו, נו קדימה, נו. מה עולה לך בדמיון כאשר אתה חושב על השעון? האם על הזמן בו צריך ללכת לישון? האם אתה חושב איך כל היום הוא מסתובב? האם את השעה אתה אוהב? מה עולה לך בדמיון כאשר אתה חושב על השעון? טיק טק טו, טיק טק טו.